אנחנו הגענו למרכז שפירא לפגישת גרעין התיישבות של מחזור כף לשעבר על התקופה שבילינו ביחד בנגב מול עזה בקבוצת בארות יצחק. הפגישה אצל חברתנו חנה רוזנר לשעבר, כיום חנה בר ישע. כפי שאמרתי, אנחנו במרכז שפירא ואנחנו מתקרבים לבית של חנה. ויסייע לנו היום, שזה נפלא. לדעתי, אני חושב שמה שידובר כאן, יצחק, אם אתה רוצה, אני יכולה לתת אותו עוד אור. שום דבר. הפשונה, אני חושבת שאם פה הערב יגיד עצמך איזה איקס, מספר שורות, אני יכולה כשם. זה למעשה רק אני מאוד שמחה במקום אחד שכתבתי. הנה חנה, חברתנו שהתנדבה לארח את המפגש, וזה יפה מאוד מצידה, גם היוזמה וגם הטרחה מסביב. זה לא היה דבר של מה בכך, קודם כל לאתר את החברים, הכתובות וכולי וכולי. ואנחנו עדיין לא בטוחים שאיתרנו את כל חברי הגרעין, אבל רובם ככולם כן. ואנחנו ממתינים עכשיו לבואם של החברים. יפה. מאיפה אתה לוקח? גם אני זוכר, לא יודע. יש שם במקור? כי המעשה היה לאה. לא, כן, רחל דיברתי עם לאה. מוסקוביץ'. אז מי גר באשקלון? הבת שלי. יש בת הוא לא היה את בפוקוס. אז ראינו שם תערוכות באמת ברמה ממש גבוהה, בין היתר את הבונקר שהיה, בונקר המטה, ושם היה טלוויזיה במעגל סגור שתיאר את הקרב מאלף עד תו, באמת באמצעים בלתי רגילים ויוצאים מן הכלל, ומילה לא עלינו. אחר כך, בקיצור בשום מקום, ואז ירדנה ואני טיילנו שם בשבילים, ופגשנו שם איזה גברת אחת, איזה אישה, שהיא בעצם פנתה אלינו והתחילה לשאול על הגרעין וכולי וכולי, ואז ירדנה התחילה די לשטוף אותה ולהגיד ברחל בתך הקטנה, איפה נשמע דבר כזה שאתם שכחתם אותנו לגמרי, ואני בזמן כזה אני רגילה גם הצטרפתי, בקיצור כעסנו עליה מאוד. כשהגענו בערב היה חזיון אור קולי, משהו יוצא מן הכלל, מבוים, משהו בלתי רגיל. ניגשתי למישהו מבארות יצחק שאני מכירה אותו בשם אלי ברמן, ואמרתי לו, סיפרתי לו, ואמרתי לו שזה מאוד כואב לנו. וירדנה אמרה, תראו, הוציאו אותנו מבית ישראל באמצע הלימודים, היינו צעירים, כולנו באנו מהשואה. איך אפשר? לא נתנו לנו אפילו לגמור את מה שעליית הנוער רצתה לתת לנו, ואיך אפשר לא להזכיר אותנו? בקיצור, אותו אלי ברמן אמר, חכי, יהיה החזיון, האור קולי הזה, עכשיו את תבואי על סיפוקך ותראי שפה אתם תוזכרו. כמו שאומרים ביידיש, הנכתיגה תוזכרו. שום דבר לא היה. אז אחרי 3-4 ימים אני מתחילה לקבל טלפונים מבארות יצחק.
קודם אשתו של, אני חושבת, ברוך ברמן, אחת בשם לאה ברמן, אישה מאוד מבוגרת. היא אחראית שם על הארכיב, והיא אומרת לי, שמענו שאתם מתלוננים ושככה, תאמינו לנו אנחנו לא סיפרנו והצעירים לא יודעים, והתחילה כל מיני התנצלויות. עכשיו, מה היא רוצה ממני? שאני אשב ואני אספר את זה לתוך וידאו ואני אשלח לה את הסיפור. תקראי. התכנסנו כאן בביתה של חברתנו מתקופת הנעורים למפגש זיכרונות. צר לנו מאוד שחברינו דאז מיקי מתתיהו רוטנברג ז"ל וזהבה הרשקוביץ שוורץ ז"ל אינם בחיים. זהבה ז"ל נפטרה השנה. טרחנו והגענו לכאן ממקומות שונים בארץ, קצת באיחור למועד האמיתי בו היינו אמורים ליטול חלק בערב המיוחד שנערך בבארות יצחק, בח' בתמוז השנה, יום הקרב הקשה ואובדן חברינו דוד פישר ז"ל, מנחם פריד ז"ל ושמעון זעירא ז"ל. וכל חברי גרעין עצמאות ולפני 50 שנה הגיעו לאותו ערב מיוחד 5 חברים בלבד. לאכזבתנו הרבה לא הזכרנו בחיזיון האורקולי ששחזר את יום ההתקפה. אנו שנלחמנו כשאר הלוחמים באותו יום ואיבדנו את חברינו היקרים, באנו היום למפגש זה כדי לתקן את העוול הגדול שנגרם לנו. כיום, בערוב ימינו, כשנכדינו מבוגרים מגילנו אז, יש לנו אולי היכולת לנתח אותה תקופה קשה והירואית של שכותנו המשותפת בקבוצת בארות יצחק. אחדים מאיתנו לא היו אז בגיל הגיוס, ולא הייתה זו חובתנו להסכים ליציאה למקום כה מסוכן. כולנו היינו ניצולי שואה שחווינו דברים איומים ביותר, אך זמן קצר לפני כן, והסתרנו את צלקות הנפש שלנו. הדחקנו את כל האובדנים, התגברנו על כל החסכים ועל ילדותנו העשוקה. כולנו היינו חדורי אמונה שעלינו לתרום למדינה כל שידרש מאיתנו. אין לנו ספק שהחודשים הרבים של שכותנו מול תותחי המצרים השולטים בעזה ויורים אלפי פגזים אל בארות יצחק לא הוסיפה לנו בריאות הגוף ובריאות הנפש. רוח ההתנדבות שפיעמה בנו ואמונתנו העזה שעלינו לתרום מכוחנו לכלל הם שעזרו לנו להתגבר על הסבל הנורא שסבלנו שם. את יום הקרב ואובדן חברינו היקרים שלחמו בעוז רוחם עד רגעיהם האחרונים לא נשכח לעולם. מילותיהם האחרונות שנמשיך להילחם ולא ניכנע היו לנו לצו עליון. לאחר חודשים רבים כשעלה בידינו לעזוב את בארות יצחק, נפרדו דרכנו. כל אחד בחר לו את הדרך לעתיד. אם להשלמת לימודים שנפסקו באמצע או רכישת מקצוע, הצטרפות להתיישבות העובדת על ידי הקמת יישובים חדשים ועשיית יש מאין במדינה המתהווה. הקשרים נותקו ועשרות שנים מפרידות בין הדמות של החבר והחברה ממחזור כ' במקרה ישראל, שם נפגשנו לראשונה. עתה, כגמלאים, כעבור 50 שנה, כשאנו שוב מתראים, קשה לנו לזהות את הנער והנערה דאז. השנים עשו בנו שמות כמובן. אנו בטוחים שאת קורות מעשינו ותרומתנו להדיפת האויב ביום הקרב בבארות יצחק שבנגב, העברנו לבנינו ונכדינו, והם מהווים נקודה חשובה בידע שלהם על אודות מלחמת השחרור, וגאוותם על האבא והסבא, האמא והסבתא שלהם. כולנו שמחים ומודים לקדוש ברוך הוא שזכינו לחיות בדור התקומה וליטול חלק בכל שנעשה כאן בארץ במשך יובל השנים. מי ייתן ונזכה להגיע לשלום אמת עם שכנינו ולאחווה אמיתית בתוך העם, ושצאצאינו לעולם לא ייאלצו לחוות חוויות כה קשות כפי שאנו חווים. ולקיבוץ בארות יצחק במקומו הנוכחי אנו מאחלים הצלחה בכל טוב, אך טוב יעשו אם אל קורותיהם במקומם הקודם בנגב יוסיפו את שמות כל חברי גרעין עצמאות שהגיעו לעזרתם ממקווה ישראל מזור כ' בחודש מאי 1948 והשתתפו בביצור המקום ובלחימה, תרמו מכוחם, מחישולם, מניסיונם ומרצם לעמידתם האיתנה ביום הקרב בח' בתמוז תשע"ח.
זה ממש... באופן ציורי זה ידבר אל ליבות אחרים, אפילו אל ליבנו. שכשאמרו לנו, אל תלכו לבארות יצחק, מה אתם הולכים? אתם בכלל יודעים מה זה בארות יצחק. אז אנחנו אומרים, לא, אנחנו גרים ואנחנו מוכרחים להגיע לבארות יצחק. בלילה הגענו, פתחו עם המכונית של הלחם, פותחים את השערים, מי אתם? הגרעין מבארות יצחק, ממקווה ישראל. אז אמרנו, כמה רובים הבאתם? כן, כן. אנחנו הסתכלנו מה זה רובים. מה באופן? כן, לא ידענו בכלל, ראינו כמה בניינים מפוצצים. אמרו לבנות, אתם יודעים, יש שם איזה בניין שהיה פעם גן ילדים, תלכו לשם. באנו לשם, טוב זה היה לילה, צריך משהו להוציא, אני יודעת, חולצה או משהו. היא אמרה, יש לי גפרורים, אני אדליק. הדליקה גפרורים בומס באותו הרגע בגז. בא אחד מהאנשים מבארות יצחק, אתם השתגעתם? אתם יודעים למה לא מרגישים בלילות? כי הם לא רואים. מספיק גפרור אחד. אוי ואבוי אם אתם תדליקו. זה הראה לנו בבוקר, הכניסו אותנו לתוך העמדות, הראו לנו איך שצריך את הכוס לבנות. חוסם עורקים. חוסם עורקים שבזמן הקרב, לא יודעת, בקושי פעם ראינו דם. וזהו, זרקו אותנו לתוך עמדות. אני הייתי, אני חושבת, עם שמעון זיכרון ועוד שלושים, לא יודעת, שניים על קובייה, שניים על שניים, עם שני מזרונים, פעם ראשונה עם 4 גברים, סליחה שאני מספרת את זה עכשיו אחרי מה שיש בארצות הברית, על 2 מזרונים עם 4 גברים, וכשהייתה הפגזה נכנסנו מתחת לאדמה לתוך לא יודעת מה זה היה בשביל העכברים או העכברושים עם שוחה כזאת של מעלה, וזה היו החיים. אחרי זה כשעברנו את בארות יצחק, באו מן הצבא, כמה בנות אתם? אז אמרו, לא יודעת, בשביל מה לכם כל כך הרבה בנות? זה היה בשבת בבוקר, ומצאנו את עצמנו, לא יודעת, באיזה אווירון גם פעם ראשונה, וזה ישר לזנוב, ואחרי זה לאיזה בית ספר. לא, תלפיות. בתל אביב. בתל אביב. תלפיות, כן. וזה היה העיקר מה שאני רוצה להגיד, שאם אני חושבת היום על זה, אז כמו ששמים קובייה, ככה, כן, כי לא אמרו לנו את האמת אנחנו היינו קובייה בידי, אני אפילו לא יודעת בידי מי, או בידי קיבוץ הדתי, או בידי, אני לא יודעת מי. אבל שהיום אני חושבת שגמרנו יותר מוקדם את עליית הנוער, ואחרי 2-3 מביאים מכונית ואומרים תעלו למעלה ולוקחים אתכם למקום, בלי לשאול, בלי לדעת, בלי לעשות, אין רשימה, בלי לדעת את מי שולחים, לאן שולחים. היום אנחנו מרגישים את זה, את העוול הגדול. אני רוצה להוסיף למה שירדנה אמרה, שלמה נתקבלנו ככה בעוינות כזאת, הרי אנחנו התארגנו לגרעין, ולמה קראנו לעצמנו עצמאות? מכיוון שאנחנו רצינו להיות עצמאים. אז הסבירו לנו בקיבוץ הדתי שאנחנו לא יכולים להיות תכף עצמאים, אמנם אנחנו נוכל לעלות לקרקע אחרי זה, אבל קודם כל אנחנו צריכים לאיזה קיבוץ להכשרה או להצטרף לקיבוץ. זה היה כמה חודשים לפני המלחמה. אז מה שקרה במלחמה, בארות יצחק בנגב ביקש עזרה, ביקש תגבורת באנשים ותגבורת בנשק. ומה עשה קיבוץ הדתי? שלחו אותנו, מכיוון שאנחנו היינו שייכים לבארות יצחק, ולכן אנחנו התקבלנו בעוינות כזאת, והשאלה הראשונה, כמה נשק הבאנו, כמה רובים הבאנו, מכיוון שהם קיוו וחיכו לאנשים שונים לגמרי, ולא לילדים. אבל לפני כן כבר הוחלט שאנחנו לא הולכים למסעות, אלא אנחנו הולכים לבארות יצחק.
לא בזמן המלחמה, אלא... לא אנחנו קבענו, זה הם. מה שזכור לי, שנסענו במכונית משוריינת, אם אתם זוכרים, ועצרנו בקיבוץ נרעם או בדורות, אחד מאלה, ולא נתנו לנו להמשיך. ואז, כדי שתהיה הצדקה לתת לנו לאכול, אני לא יודעת בכלל איך אכלנו שם כשר, ומה היה, זה הכל קיבוצים של הקיבוץ הארצי. בקיצור, עבדנו שם בהסוואה, והיינו צריכים עם בוץ לחסות לולים, אני לפחות יחד עם רגל ויינברגר, היינו על גג של בתים, ואנחנו עמדנו על גג של לול, ומרחנו אותו בבוץ כבד כדי שכביכול להסוות אותם. ואז סיפרתי קודם שאמרתי לרחל, תיזהרי שלא תפלי, ובאותו רגע אני נפלתי אחורנית ושברתי את היד. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אני סברתי מזה איזה שבועיים לקח, כמה ימים לקח. לא, היינו בדורות. לא בדורות, אנחנו הגענו לדורות והלכנו לרוחמה. שם עבדנו בביצורים. שאנחנו נשאר שם. שם עבדנו בביצורים. היה סכסוך גדול בכך שמוסלמים השליח לעבוד בשבת, והם בעצמם לא עבדו, חברי קיבוץ רוחמה לא עבדו, והם חגגו, זאת אומרת שבת חופשי. אז הם אומרים, אנחנו עבדנו קשה, עכשיו תעבדו על זה. וכמו שירדנה תיארה, אבל אני לא יכולה לשכוח את צורת החיים הזאת, שבעצם חיינו בלילה. בלילה יכולנו לצאת מהעמדה, בלילה יכולנו לצאת מהתעלות, כי אז, וגם בלילה היה עומד שם מישהו תמיד וצועק אש, ואז מיד קפצנו לתוך התעלה, הייתה תצפית קבועה, ובלילה הלכנו מה זה היה נקרא בונקר המטבח, בשביל להביא את האוכל למשך כל היום, וכל החיים שלנו היו, היום כשבאנו לבארות יצחק למשל לפני חודש, אני לא כל כך מכירה שם אנשים, מכיוון שבעצם היינו זרוקים בתוך העמדה עם עוד 4 גברים, כמו שהיא אומרת. גם אנחנו בינינו בקושי נפגשנו. זה באמת, עכשיו מה שאני רוצה גם לספר, שלפני כחודש או חודשיים בערך, פעם ראשונה הזדמן לי לפגוש את אחיו של שמעון, זיכרונו לברכה, והוא גר בניר גלים ושמו פנחס קליין. כן. והוא נשוי בניר גלים ויש לו 6 ילדים. אחד הבנים שלו הוא מהאורחים של מקור ראשון באמת. וזה בהזדמנות אחרת, בעצם שמעון ואני היינו מאותה עיר, מאונבר, אבל אנחנו אף פעם לא הכרנו את זה לפני כן. ועכשיו נפגשנו ואני קיבלתי את כל היומן שלו, שהוא כותב. זה משהו יוצא מן הכלל, קיבלתי את זה מצולם, זה מאוד מאוד, שם בתוך העיתון זה רק קטעים מאוד מאוד מסוימים במקור ראשון, אבל היומן עצמו הוא משהו באמת מיוחד במינו. הוא כתב במקווה ישראל ובבארות יצחק. זאת אומרת, אני עד עכשיו, זה לא יומן מסודר, זה לא מאוד, זה כרונולוגי כמובן, אבל זה לא משהו ארוך, אבל זה רציני, זה היה בחור באמת יוצא מן הכלל. עכשיו, בתוך היומן הזה יש מכתב שאני כותבת להם בדיוק לפני 50 שנה בהונגרית, 4 עמודי פוליו ענקיים. לא הייתי רוצה להלאות אתכם עכשיו, וזה גם לא יודעת אם כולם מבינים בהונגרית. אני כותבת אל פנחס קליין מכתב, אל אשתו בעצם, כי היא ידעה טוב הונגרית והוא היה בצבא פנחס אחיו. אני הייתי הולכת עם שמעון ממקווה ישראל דרך השדות לשכונת התקווה, שם הם היו גרים, האח הזה. ואני כותבת להם מכתב בדיוק כל מה שהיה בבארות יצחק ועל הקרב ואיך קרה עם שמעון, אני שמעתי את זה שם כי אני לא הייתי נוכחת. ואשתו של אחיו היא מאוד מאוד שומרת על הדברים האלה והיא מאוד מאוד מעוניינת מתעניינת עד כדי כך שהיו לי לבטים האם להזמין אותם הערב לכאן, באמת, ולא, ברגע האחרון כבר לא היה לי זמן להתייעץ עם מישהו מכם, כי זה משהו מאוד מיוחד, איך שהיא מתעניינת בכל הסיפור, וזהו, מה אני אגיד, החיים שם כולם יודעים איך שהם היו. יודקה, אלה גבוהות, מספיק. אני לא יכולה יותר.
והיא אמרה לי, ואם אני יכולת, נדמה לי, לא הוצאתי את הנייר הזה, כי יש דברים שאני שומרת לי שם למעלה, אבל נדמה לי שגם הוספתי, בואי נגיע לאן שנגיע, יש לי רובה, אני ארוג אותך ואת אותי, מה מין חוכמה כזאת קלטתי. ואני זוכרת שהיא אמרה לי, אל תדברי שטויות, תמשיכי לשחות, מפני שזה הייתה כאילו שחייה. עד שהגענו לעמדת לא לעמדה, לבונקר המרכזי הזה שהיה נקרא בונקר מטה, ושם התחלנו לשמוע את השמועות על הפצועים ועל כל מה שהיה. אני כאן רוצה לחזור קצת יותר אחורה. זה היה ביום שאנחנו עזבנו את מקווה ישראל ועלינו לאוטובוס, עלה יהודי מבוגר שכולם זוכרים אותו, זה היה מר רובינזון, ובירך אותנו, והנה הפסוק שלו שהוא גם אמר, אני זוכר. סליחה, מתי שעלינו לאוטובוס? היינו בתוך האוטובוס, עם כן. דמעות יצאו לו מהעיניים, והוא אמר ככה, בשנת היובל ישוב כל איש על אחוזתו, כתוב בדיוק שמה, נחלתו ואיש על אחוזתו ואיש על נחלתו. רבותיי, זה היום שאנחנו פה. זה אנחנו צריכים, אין לנו אפשרות להגיד לו בעולם האמת. הוא אמר לנו, ואנחנו יושבים פה השארית של הגרעין עצמאות, ואסור לנו לעבור את זה בשקט. אני לא מסכים כמעט עם אף אחד שלא נעלה את כל הזיכרונות במסגרת של בירות יצחק. חובתנו, קיבלנו, אפשר להגיד, מסר מהשלושת הנופלים שלנו היקרים, שלדאבוננו הלכו לנו, אלו היו הגיבורים שלנו, אנחנו חייבים ללכת ולהנציח אותם וגם אותנו. אנחנו, ברוך השם, אני רואה כל אחד עדיין בקו הבריאות, וחבר'ה, קדימה, לא לעזוב את זה, וכן ללכת לבירות יצחק, ושינציחו, ובשנה הבאה, אם ירצה שהם, אולי נלך כולנו, מקווה שנהיה כולנו בחיים ונמשיך. למה אתה מתכוון להנציח? הנה, עובדה שאת אמרת לבד, את לא רוצה שהם יפעילו לנו או להכניס במסגרת. אני בדעה כן להפעיל אותנו. סוף סוף אנחנו לחמנו שם. ועכשיו אני רוצה לחזור ביום הקרב הגדול בבירות יצחק. כמובן כל אחד שיושב פה היה מסודר בעמדות, הבנים בעמדות קיצוניות, ואני לבד הייתי בעמדה של אחד בשם דוד בורנשטיין, שעד היום אני זוכר, הנה רחל הזכירה לי גם עכשיו, שהוא נפל לי על הזרוע שלי ונפטר במקום וביקשתי עזרה, בדיוק לא זוכר איך זה היה, בכל אופן האדם הזה גם נפטר. ואפשר להגיד שכולנו שנמצאים כאן, אנחנו חיים בנס גדול, שאי אפשר לדעת איך אנחנו נחזור להיות בחיים ושנראה אחד את השני. יחד עם זה, רבותיי, כל אחד זוכר שחנה הזכירה מקודם, הפגזים שדפקו לנו מהפילבוקס של עזה, מהמונטר, פגעו בתוך הבריכה והמים נכנסו לתעלות ואי אפשר לתת עזרה מעמדה אחד לשני, וגם כל הנשק שהיה בבירות יצחק, כמה הנשק היה, ברונינגים ותת מקלע, שונים מה שהיה כבר, הכל הלך לנו ולא היה לי שום דבר. ושוב פעם אני חייב להזכיר שאנחנו בנס יחד עם אנשי בירות יצחק נשארנו בחיים. למה? אם אתם זוכרים שהודיעו, המצרים הודיעו שאי אפשר לכבוש את בירות יצחק מכיוון שיש מוקשים על יד השער. ומה זה היה? היה שם כביסה מלוכלכת שהיינו צריכים לשלוח את זה לדורות או לרוחמה, ולכן הם הודיעו אי אפשר לכבוש את זה. ובגלל זה אנחנו יחד, בעזרת השם, אנחנו נשארנו בחיים, וכמובן כל אחד אחר כך הלך לדרכו. אני כשלעצמי אחרי כמה שנים הצטרפתי לניר גלים, הייתי שם בין המייסדים כ7 שנים ועזבתי, ואחר כך נכנסתי לחיים האזרחיים, עבדתי בבנק, והיום אני גמלאי אחרי 32 שנות עבודה בבנק המזרחי. ואני שמח מאוד לראות את כולם, ואיך שאומרים, העיקר שאחד את השני מכיר, אבימה זייצר, אבימה דקרצר, אומרים ביידיש, וזה הכי חשוב. ילדים יש לך? יש לנו ילדים, יש לנו נכדים, ברוך השם. אני מאחל לכולנו שנזכה להיפגש לעתים קרובות. גם כן מה שחבר פה. עם הבן של הרב דרוקמן. תראו, אני שמעתי אתכם, ואולי אני קצת
פחות רגיש לגבי כל מיני דברים. לכן אני לא מרגיש היום, וגם אז לא הרגשתי איזה בקיאה או משהו, הרי סך הכל אנחנו התנדבנו, אף אחד לא הכריח אותנו, היינו חלוצים גדולים ואידיאליסטים גדולים. גיל 18, אל תשכחו, זה לא השכל של היום. היינו בני 18, 17, אולי 16 וחצי. זהו. הכי מבוגר היה אולי 19. ולכן קשה היום לדמיין את המהלך המחשבות שלנו ואת מה שהלך לנו בראש. לא עשינו חשבון אמיתי. לא עשו איתנו. לא עשו גם איתנו. מה שאני זוכר בדרך, באמת נסענו במשוריין, ובאמת בדורות הפסיקו לנו את הנסיעה, או שזה אי אפשר היה, לסך הכל הייתה איזו התגנבות מעבר לקווים, כי היה קטע מהדרך שהמצרים שלטו על הדרך, וזה היה בלילה, בשקט. בקיצור, מה שאני זוכר מדורות, שבאמת הכריחו אותנו לעבוד. את זוכרת שעבדתם בחנה זוכרת בסוואה, זה הבחורות, אז תהיי מרוצה, זה היה פריבילגיה. אני זוכר שהיינו צריכים לסחוב שקים כבדים מאוד של קמח, כי היה שם מין מחסן כזה לחלק ליישובים כנראה, והיינו צריכים להעמיס, להוריד ממשאיות. בקיצור, ובאמת מי שהתקומן נגד זה, גם בגלל שבת וגם לא שבת, זה פרשי ז"ל, דוד פישר. אני לא כל כך זוכר שזה בגלל השבת, אלא בגלל זה, בגלל השבת, הוא היה בשביל להצטרף לבארות ישראל, ולא בשביל לעשות עבודות לדורות. זה מה שאני זוכר. רוחמה, לא דורות. רוחמה, יכול להיות, דורות רק עברנו, רוחמה היו כמה ימים. זה היה צריף על כל הזה. פנים, אני לא זוכר שקיבלו אותנו לא יפה משהו, באמת הכניסו אותנו לאיזשהו, הכל היה הרוס. לא נשכח שהם היו, הם לא לקקו דבש, הם כבר היו אז חודשים בהפגזות, ואנשים כבר... מבארות יצחק היה, אבל רוחמה לא היה בכלל. אני מדבר על בירות יצחק. ואנשים כבר לא היו מזמן, והילדים לא היו, רק הגברים. והמצב שלהם היה רחוק מלהיות מזהיר. לא, הם היו במצב קשה. עכשיו, אנחנו עבדנו בביצורים, את דיברת שמה עשיתם שם? אנשים, בחורות, לא, בבארות יצחק. בבארות יצחק. עשו לא, אותנו עברנו כל הבנות, קורס יומיים, ואנחנו מיד התחלנו לעסוק בביצורים, בעיקר בלילה, כפי שהוזכר, היינו משקים תעלה כזאת רדודה בלילה, להרטיב את זה היטב, אחרת אי אפשר היה בכלל לעבוד אחר כך עם מקוש ועם עיתים, והזענו טוב מאוד, אבל זה מה שהיה, גם חברי המשק עבדו, זה לא שהחזיק אותנו כפועלים תאילנדים. בסדר, אנחנו עבדנו בלילה מכיוון ש... ביום אי אפשר היה. אי אפשר היה לעבוד. עכשיו, ביום היה הקרב, הפסקה רק כשירו עם פגז, אז נכנסנו מיד, ירדנו. אני הייתי בעמדה של ביליק, אם אתם זוכרים, היה אחד חבר קיבוץ כזה, היה כזה איש מוצג, בריא, הוא היה מפקד העמדה, והיה עוד אחד מבוגר, זה עמדת השער, נדמה לי, הייתה, נכון? לא, שמאלה מעמדת השער, לא ממש. שמאלה לכיוון המקווה? לכיוון עזה. כן. זה עמדת מקווה, נו. עמדת מקווה. כן, היה, כן. והיה איש מבוגר, ואני, ועוד בחורה שהאמת היא שאני לא זוכר, לא מיד, אני אני חושבת שאני אמרתי זאת. לא, אולי כן, אולי, אני לא אתפקח, תתחיל לספר. דווקא ממקווה. יכול להיות. ומה שאני זוכר מהיום הקרב, שבבוקר מוקדם, אולי 6, אולי 5:30, באמת התחילה ההפגזה וההפצצה הכבדה, ואז מיד די בהתחלה, אותו מפקד העמדה ביליק הוא נפצע די קשה, והוא פינה את עצמו, לא היה מי שיפנה, הוא פינה את עצמו, הוא הלך בתוך התעלה בכוחות עצמו עד שהגיע, בדיעבד אני יודע שהגיע לשדרש, לבונקר. ואנחנו נשארנו קצת שמה, אחר כך ראינו שהם מתקרבים כבר מאוד עם רכב, ודי נבהלנו, אני מעז להגיד את זה היום, ואולי שמענו בהקשר שתיסוגו, אולי לא שמענו, אני לא בטוח, על כל פנים נסוגונו לעמדה שנייה, מה שנקרא מסביב לבונקר המטה. קו פנימי. לקו פנימי. שורה שנייה של בטוח. ושמה קיבלתי את השוק של החיים שלי, ועד היום אני זוכר, ואף אחד אחר לא יכול לדעת את זה, בתעלה
שעמדתי מול הפריצה של המצרים, עמד על ידי דוד פישר ז"ל, אבל כולנו קראנו לו רק פרושי. הוא עמד ממני משהו בסביבות מטר עד 2 מטר. פתאום בא כדור, אף אחד לא שמע, כי היה רעש גדול, פתאום אני רואה, הוא היה בכובע פלדה, אני רואה שהוא נופל, ואני רואה שהוא איכשהו שוכב על ידי, כדור פגע לו בדיוק באמצע של הכובע פלדה, חדר לראש, ותוך 2-3, לא יודע כמה זה היה, 1-2 אולי, נזל החוצה המוח. תארו לכם, בגיל הזה הוא מצב כזה שפעם ראשונה, לא רק שראיתי דם, אבל בכלל, אנחנו גרנו חודשים באותו חדר, היה חבר טוב מאוד, והיינו ממש חברים, לא רק בגרעין, חבר גרעין, אלא הרבה מעל ומעבר לזה. וזה מאוד השפיע. אני חושב שאני קיבלתי קצת הלם שמה, ורסתי שמה, וזה מצאתי לנכון לספר, ואף אחד אחר, אני חושב, לא ראה את זה. לא יכול היה, כי התעלה הייתה בזיגזג, אף אחד לא ראה. כמובן שלא יכולתי להרים אותו, וראיתי, עד כמה שלא הבנתי שאין מה לעשות, שהוא גמור, שאין מה לעשות. ולא יודע כמה זמן הוא עוד שכב שם, ואנשים רצו הלוך וחזור עם הנשק. את זה כבר אתם הזכרתם, וזה כבר ידוע. מה שהיה המצב. עוד דבר שאני רוצה להזכיר, מיום הקרב, אחרי נקודת משבר הייתי אומר, שהמאזן כבר התהפך והם התחילו קצת לברוח, וכמו שנאמר באמת ללא סיבה, הם פשוט התחילו לברוח, נכנס בהם פחד. הייתה סיבה. בסדר, אבל לא אובייקטיבית. אובייקטיבית. טוב, ספרי אחר. אני לא יודע. לא באו גדודים ולא בא חיל אוויר ולא באו טנקים. אני אגיד לך בדיוק, אני יכול להזכיר לך. אני יכול להזכיר לך. רגע, ספר הסיפור שלך. כל אחד והסיפור שלו. זה רשומון. מה שאני יודע, שאחרי שכבר התעודדנו קצת וכבר ניקו קצת את הבזע, היה הבזע, אם אתם זוכרים, אז באחד הבתים שהיה חצי הרוסים, אז הקמנו עמדה, בית הילדים. בית הילדים הקמנו מארגזים של סרטינים. היה שולחן וארגזים של סרטינים, אולי היית על ידי. הייתי על ידך, אתה ומאיר הגבוה. אני למדתי לפני זה בקורס בזע, ואני הייתי המומחה לבזע, אחד מהם לפחות, והצפתי את הבזע שמה ועמד על ידי מאיר, אולי גם עשה. אני גם הייתי, אבל מאיר לא היה. ראיתי שהם נסוגים, מה זה ראיתי? אתה פתחת להם איש חזקה מאוד. איזה 300 מטר, משהו כזה, אולי 400. ראיתי שיושבים בתוך ברנקריאס, מכוניות די פתוחות כאלו, והם נוסעים כבר מתרחקים לאט לאט. אני כיוונתי בשלוות נפש לאט, מכונית אחד, ופתחתי ככה צרור ארוך, ואז כולם צעקו. קודם כל, הבס הזה נתן רתיעה חזקה מאוד. ומאיר חשב שאני קיבלתי כדור, כי אני ממש ככה נרתעתי אחור, וכולם ראו, בכל אופן התחילו, כולם ראו, שם לפחות אחדים, אני לא יודע, כולם נפגעו, נהרגו, מתו, אני לא יודע, ואז התחילה גם זה אחד. אני אזכיר לך בדיוק. אז זה רחוק מזה שאני הברחתי את המצרים, אבל כשהם כבר היו בנסיגה, אז הייתי גיבור וקצרתי בהם לפחות. עכשיו, כשהיינו בעמדה אנחנו התחלנו לסגת אחורה, בגלל שאנחנו היינו בצד המזרחי או הדרומי, אז התחלנו לסגת, באו את וקטיה, באו להגיב לסגת ולקחת את הנשק. והגענו לשם, ואז ראינו את כל הברוך. ואז הבזע שם בבוץ היה, הוא ומאיר ועוד מישהו היה, ואני התחלתי לסחוף את הגזים. מאיר זה... מאיר ברייר, כן. מאיר ברייר. אז הוא היה איתו, מספר 1, מספר 2, הם שניהם היו בקורס שלמדו את הערבים את הבזע. ואני ועוד מישהו סחבנו את הארגזים ואת התחמושת ועזרנו להם. כי כל התחמושת היה מתחת לבריכה, והבזע גם הייתה שמה. שם הייתה מוצבת.
אבל בא האסון הזה עם המים, וזה גרם לנו לאבדות וגרם לנזקים גדולים מאוד. אז סחרו את זה פנימה, ואז הם פרצו, שורה ראשונה של בתים הם כבשו והם נכנסו פנימה. אחר כך משום מה, אני לא יודע בדיוק מה קרה, למה הם נסוגו, אני חושב שאף אחד לא מבין את זה. הוא זה שאמרתי, שאף אחד לא יודע. נסוגו וזה לא מובן. לא, זה התותחים, מזה היה תותחים. אני זוכרת למה. לפנות ערב, פה מדברים על צהריים, על בסביבות 10-11. אז מה קרה שם? הבזע, הם נסוגו, ואחרי כמה זמן הם התחילו עם התקפה חדשה של זחלמים. עכשיו, לפני הגדרות הייתה תעלה אנטי-טנקית, וכשהם התקרבו והבזע כבר עמדה והייתה מוכנה לאש, אז כשהם התקרבו, ירדו, התעלות האלו היו בשיפוע, הם ירדו, אז כל האנשים שישבו בתוך הברנקרים והזחלמים, הם התגלו. והם היה להם קשה לעבור, התעלה היה מכשול, היה קשה, הם עשו את שם תמרונים, יש כאלה קפצו החוצה. הוא ומאיר פתחו באש, וחיסלו לא אחד ולא שתיים ולא שלוש. הרבה. עשרות הם פגעו בהם, ואז התחילה אצלם הבהלה כי התחילו לפנות פצועים ונהרגו קצינים. עובדה שהיו 3 קצינים הרוגים ממש בגדר בפנים. וזה הכל היה מהבזע הציל, מבחינת קרב, בבית הילדים, הבזע שעמדה שם על השולחן, יצחק ומאיר ועוד מישהו היה שם, זה ממש... הכניסה המלוכלכת. אני מוכרחה להגיד. רק שנייה יוצקה, בקשר לנסיגה, יצחק, עכשיו, עוד רגע, אני רוצה לשאול שאלה. הרי הם הודיעו במסיבה הזאת בבארות יצחק, הם הודיעו משהו שכאילו עד עכשיו הייתה סברה, את לא זוכרת שהם הודיעו, שהייתה סברה שהנסיגה הייתה בלתי ידועה, והנה עכשיו יש סברה אחרת, שלמה? לא זוכרת מה הם אמרו. אני בכל אופן, מה שאני זוכרת, שמה? מה שאני זוכרת, יכול להיות שזה לא נכון, בכל אופן אני זוכרת שאנחנו שידרנו SOS, ואז אמרו לנו, יותר נכון הקצינים, אז אמרו לנו תחזיקו מעמד, התגבורת בדרך. התגבורת היה 2 תותחים, 2 פגזים, סך הכל, אז שאלו לאן לכוון את הפגזים. אז החזירו תשובה למשק, המצרים נמצאים במשק. אז הם ראו מרחוק שבא להם תגבורת למצרים, אז הם כיוונו את הפגזים לתגבורת, התגבורת עשה אחורה פנה והתחיל לברוח. אלה שהיו בתוך המשק, הם ראו שאלה בורחים, אז אלה הם גם התחילו לסגת, ובאמת נכון עם הבזק שקצרו בהם, כל ההרוגים היו כתוצאה מזה, שאנחנו... זה. עכשיו אני עוד רוצה להוסיף עוד משהו. אמנם זה היה אסון שהמים והבוץ היו על כל הנשק שלנו, אבל זה גם הציל אותנו. למה? מכיוון שהמצרים פשוט היו בתוך הבתים, ידעו זאת אומרת שהם כבר היו בתוך הבתים ועל הגגות, והם לא ידעו מה קורה שאנחנו אף פגז לא יורים, ואז הם לא העיזו לרדת מהגגות ומהבתים, זאת אומרת שלפי דעתי זה מה שהציל אותנו, אחרת הם היו... קר, כשראיתי שנכנסו כבר לבתים והיו קרובים אלינו 30 מטר, והיה שם תעלות בזיגזג, ולי היה סטן אחרי שניקיתי אותו לפני זה שהיה רטוף ולא עבד, אחר כך ניקיתי אותו ושוב פעם התחיל לעבוד. לקחתי את הכובע הפלדה שלי, שמתי על התעלה ויריתי. לקחתי עוד פעם את הכובע הפלדה הזה, התכופפתי, הלכתי עוד מטר, שמתי כובע פלדה ויריתי. וככה הלכתי איזה 10 פעמים ודרכתי על שמעון זיכרונו לברכה, שפגשתי את ככה בדרך, הוא אומר, מה אתה עושה? אתה אומר, אני עושה בחוכמה מלחמה. אז הלכתי עוד פעם, וככה הלכתי איזה 10 פעמים ויריתי. מה חשבתי על זה? שאם הם יראו שכל כך הרבה אנשים שיורים,
אז הם יפחדו וילכו אחורה. למה? כי כל בן אדם מתכופף, וכשהוא יורה אז הוא מוכרח להרים עם כובע פלדה. וכך הלכתי. אחר כך אני נפצעתי, לא אמרתי לאף אחד, עד היום אף אחד לא יגלה, יש לי פה, כשנפצעתי עוד היום שיש לי גבורה, וגם פה למטה, קיבלתי 2 רסיסים, היחידה אני חושב שהידה... אדוני, במסאז' לא עשיתי לך כל הזמן פגעתי. רגע. אני, היות והייתי מהשואה, היה לי אקסטוסוס, ואז לא יכולתי כבר להגיד, אז אמרתי, לא ראיתי לאף אחד, כי פחדתי שיוציאו אותי ולא יוכל להילחם. ואז יצאתי מהעמדה וצעקתי שיש לי אקסטוסוס ואני לא יכול לזוז, ואז באה חנה רוזנר ועשתה לי מסאז'. ואת הזה של הפציעה לא גיליתי אף אחד. מה שאת ידעת מזה? אחר כך בעמדות שהיינו, אז זה גם כן אותו דבר כמו שסופרו לפני זה, הייתה בת אחת ואנחנו היינו 3-4 גברים. ותמיד התחלפנו, היו קומות שם, כשהבת תלך לחוץ, שמנו שמיכה, ברגע שהתלרשנו אותך לזה, שהתרחצנו מהמים שקיבלנו, שחד וחלילה הבנות לא יראו. אז אחר כך, כשהייתה כבר הפוגה, וזה לא נכון שאנחנו שם לא עברנו, אלא עברנו בצורים בלילה קשה מאוד, רק בלילה. וביום, אני זוכר, לי היה בעיה מיוחדת שלא רציתי לאכול מהאוכל של בישלו שמה, כי פחדתי שזה לא מספיק כשר, למרות שהייתה מלחמה. היום לא הייתי עושה את זה, ומשה... חיפשת את בד"ץ בטח. ומשה במיוחד עשתה לי אוכל לחוץ, כן, אחרי שראיתי שכל כך טיפלה לי במסירות, אבל זה השתלם בסוף, אז היא באה, ואני לא מצטער אותה. האקסטוסוס שלי לא עזר, המסאז' לא עזר. גם אנחנו יחד, ולפני 3 ימים אנחנו חגגנו את יום הולדת שלנו, גיל ה-70, הגיענו לגיל שיבה. יש לנו ברוך השם 8 ילדים ו24 נכדים, כן יחיו. כן ירבו. בהזדמנות זאת, שאנחנו הגעתי לגיל שיבה, אני מברך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והגיענו בזמן הזה. אמן. רק מדבר אחד פחדתי, שאם אני אהיה בבית שימוש, אז ייפול הפגז, לא פחדתי מכלום. זה רק מראה כמה שהיינו מבוגרים. התפללתי והשתדלתי כמה שפחות ללכת לשירותים, בגלל שהשירותים היו כמו שהיו, בור, וזה מה שאני מאוד פחדתי. אני הגעתי קצת, לא יחד עם הגרעין לבארות יצחק, אני נשארתי עוד קצת במקווה, כי ההורים של המשפחה צריכים להגיע, וכביכול חיכיתי להם, אבל בסוף לא הגיעו עוד, אז איחרתי, אני לא זוכר כבר בכמה זמן, 2 או 3 שבועות. אני רק זוכר שאני הייתי צריך ללכת לתל אביב כל פעם למטה הפלמ"ח, בשביל שיהיה לי מקום להגיע לבארות יצחק. זאת אומרת פרוטקציה כדי להגיע. היו צריכים ממש פרוטקציה, זה נכון, כי היו הרבה, רצו לרדת, כל מיני זה. ואני זוכר, ובסוף מצאו לי איזשהו מקום, ואני זוכר שהגענו עד לבאר טוביה עם האוטובוסים. ובבאר טוביה אני זוכר שהלכנו ברגל כל הלילה, כי אי אפשר כבר לעבור, שם היה מצרים, אני יודע, סיפורים. פיספלוג'ה. אתה מדבר על האזור שאתה כרגע יושב. כן, נכון. אבל אני זוכר שבלילה היה שדות, הלכנו והיינו צריכים למהר בשביל להגיע, לא יודע. הגענו לחוליקת, אני זוכר, ואחר כך בחוליקת לקחו אותנו כבר גם כן לדורות, אני יודע לאיפה, ואחרי זה הגעתי לבארות יצחק. עכשיו, מה שאני זוכר באיזה צריך שהגעתי, אז
אנחנו יומם ולילה, זאת אומרת לא יומם ולילה, אני קורא לזה להפך, דווקא אני חושב בלילה, עבדנו, עשינו את התעלות, באמת שפכנו מים, אני זוכר, היה לו יבש, להתקדם קצת, אז שפכנו מים כל פעם, ועבדנו, ועשינו תעלות, זה מה שהיה התפקיד שלנו. ואחרי זה אני זוכר שהמצבים היו יותר קשה, התקרבות היה היום הקשה הזה, אני יודע, אז אני זוכר שלנו בבונקר, אני זוכר באמת שושנה. ראש של ראש, נכון, זה אני באמת זוכר, מעניין, אני לא יודע, ראש של זון שם למעלה, זה לא למטה, למעלה, ראש של ראש אחד. ראש, כן, אני זוכר, ואחרי זה ביום הקרב, אז אני חילקו אותי לעמדה. יחסית הייתי דווקא עמדה קיצונית, לא בחזית, בזה, אלא בחלק הדרומי ומזרחי שם, מאחור. איפה שהלול, לא? בבקשה? לא צד הלול? לא, אני לא יודע אם זה לול, אבל זה היה רחוק, יחסית כמובן. אני זוכר בעמדה עם שושי, שהיה מפקד, הוא היה מקלן, ואני הייתי מספר 2 שם מקלן. ושם עכשיו, אנחנו יחסית, אני אומר, היינו רחוק, אז לא הרגשנו את החלק הראשון של הקרב, אבל... וזה היה כבר, אני חושב, אחרי הצהריים בשעות המוקדמות, אני יודע, בכל אופן, המקלן קיבל כדור ונפל. ולי היה מזל שהייתי קצת יותר נמוך, אני החזקתי את השרשרת בכדורים, אני יודע, והוא נפל, ואז מפקד העמדה אומר, לך אתה עכשיו למפקדה שם ותודיע שהוא... אז אני זוכר, זכרתי בתעלות, שם, אני לא יודע איך הגעתי בסוף, הודעתי, אז אמרו לו, טוב, אתה כבר תישאר פה, אל תחזור. ואני זוכר שאז נשארתי, שאז כבר וזה כבר, ואז אני עוד גם כן מהתעלות, ירית היה לזה עובד, ירית, אבל זה כבר היה כבר לקראת הסוף. וזהו, ואחרי זה, כן, זה ככה נגמר היום. התחלתי את ברמן. יהודה ברמן. הוא היה המקום של יהודה ברמן. שניים, כן, כן. חיים הרלין. ויהודה ברמן. הם הצליחו לראות על הבתים שהמיסים נכנסו איזה 2-3 פגזים. פגז אחד נתפס מהם בפנים, לפני שיראו אותו, רצו לשחרר אותו. הרי כל הכלי הזה, הכלי פרימיטיבי. אז זה קפץ צפורה על העיניים. אז זה התפוצץ להם שם בתוך המקום. וקרה אסון, אחד נתעבר, זה ברמן. שניהם התעברו. שניהם התעברו? כן. זה היה דבר נורא, אנחנו לא התרחצנו, אני לא זוכרת. קיבלנו מים בטעם. אנחנו קיבלנו מים במשורה, ממש, זה היה משהו נורא, זה מאוד... לפני הקרב. לפני הקרב, במשך כל התקופה. כן, כן. כל התנועה שלנו, משריקת פגז, ספרנו כמה שניות, וכך התנהלנו בתוך התעלות. אני זוכרת את זה כחוויה קשה מאוד. אני זוכרת בזמן ההפוגה את הגוויות של ההרוגים הביאו למקלט השירות הרפואי, ואני זוכרת... הביאו בפנים. אני זוכרת... כל היה בלילה, רק בלילה. שהוא נתקף בהלם. הוא כל הזמן צחק. הוא היום לא יכול להאמין לי, אבל אני זוכרת שהוא צחק. הוא קיבל שוק נורא מזה שדוד נפל על ידו. אני ממש זוכרת את זה שהוא ידע. דוד ובן דוד, הם היו באותו קטע בדרך של כמה מטרים. כן. שמעון, אני פגשתי כבר אחר כך בתוך הבונקר, בתוך המטה, שהוא שכב. שהוא שכב. עברתי, כי מה שבשביל לעבור לתעלות קדמיות יותר, אז היו צריכים לעבור דרך הבונקר. זו האפשרות שהייתה. ושם עברתי ושמעתי אותו צועק, קדימה, איך הוא צעק כזה. תמשיכו להילחם, כן, דמנו. היה אידיאליסט וממש ביטאי במינים. כן, גם אני שמעתי. כן, הוא היה פצוע קשה, ואם היה איזה רופא... קיבל כדור בצוואר, מה זה קשה? בצוואר, כן. הוא הרבה שעות היה אחר. מישהו יודע את הפעולה של רפת או משהו כזה, כך פנימי יותר. כנראה שהוא שוקף שם, ובכלל לא ידעתי שאני יושבת ממול בחור מת. כן. אני חוזרת בחזרה לדברים שלה. אפשר לסכם שלמעשה לא הבנו
ואת זה גילינו. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים בעיניים של מבוגרים, שלא ידענו מה שעושים איתנו, לא מה שאנחנו עושים, אלא מה שעושים איתנו. גם אין להאשים מכיוון שכל המדינה היא הייתה במין משמש כזה. עצם הדבר הפשוט ביותר, שאין רשימה את מי שלחו. זה הדבר האלמנטרי ביותר. לא היה לאף אחד מאיתנו מספר אישי, ולאף אחד מאיתנו לא היה סוג דם. אנחנו לא היינו מגויסים. אחר כך. אחרי ההפוגה השנייה. אחרי ההפוגה. אחרי ההפוגה השנייה. נכון. אבל גם כן הרבה זמן אחרי זה. הרבה זמן. אני חושבת שלמען, קודם כל למען אלה שנפלו, שידעו, ולמען באמת ממש הילדים שלנו מקדים למשל. אני סיפרתי, ביתי נמצאת בדולב, אז סיפרתי להם את הסיפור לא באופן אישי, אבל איך בכלל ילדה שבאה מן השואה, לא ירדנה או משהו כזה, זה דרך אגב גם לא שמי האמיתי, כן? אבל איך שבאים גורל של ילדה יהודייה, ואיך מלחמת השחרור נפלה על ילדה כזאת. אז אני חושבת שקודם כל למען אלה שבאמת נתנו לדאבוננו, לא נתנו אלא פשוט שילמו בחייהם, ולמען הפשוט נכדים שלנו. ובארות יצחק צריכה לתת את חלקה. נכון. את חלקה כמה שאפשר יותר. חייבים. ממש... יש עם מי לדבר שם? יש, עדיין יש. עדיין יש. זה אותו. שההתחלה פה היא שהזכירו שאנחנו היינו בגילאי 17, 18, 19, אז אני יכול להגיד שהיו גם שעוד לא היו 17. נכון, אני הייתי בת 16. אני הייתי 16 וחצי. אני הייתי בין אלו שעוד לא היה בן 17. אני ילידת 32. אני יליד 31. אבל עוד לא הייתי בן 17, זה היה ב-48. אז אני פשוט לא רוצה לחזור על מה שכל אחד סיפר, אז אני פשוט, מה שאני יודע. אז אני הייתי בעמדת השער, שאם מישהו זוכר, כל הדברים האלו שסיפרו, אז זה אותו דבר. וילר זה היה שם, נכון? מי? וילר. לא. בעמדת השער, וביום ההתקפה, אז פינו את עמדת השער, כמה שאני זוכר, והעבירו אותנו למקלט, לא השינרש, אלא השני. ואני הייתי שמה, ולפני ששלחו אותי למקום אחר, שמה ריכזו אותנו, לא זוכר מי זה היה שמה, ואם הזכרנו פה את שמעון קליין, שמעון זעיר, זיכרונו לברכה, באותם הרגעים שהכניסו אותו למקלט, הוא כבר היה פצוע קשה, ואני עוד שמעתי במו אוזניי, תצאו החוצה, תילחמו, תנקמו את דמי. וזה מה שאני זוכר. הוא צעק, חנה, תנקמי את דמי. לא, הוא צעק, אל תגידו לחנה. לא, חנה, תנקמי את דמי. אני זוכרת, תנקמו את דמי. אחרי כמה רגעים ביקשו ממני לצאת, לעזור לאחד שהקים את המקלע לפני בית הילדים שם, ואני הייתי צריך, מה שדוד הזכיר גם כן, אני, מאחר והייתי גם יותר צעיר וגם לא הכרתי את כלי נשק, אז מישהו ביקש ממני, לא זוכר, שאני אחזיק את השרשרת של הכלי הזה, שקראו לזה נדמה לי MG34. היה לו MG אחד ומצד שמאלי עמד דוד גרוס. האדם הזה, הוא עבר קורס סלפים, אם אנחנו לא יודעים, הוא עבר קורס סלפים לפני זה. ואיך שהבחור הזה, זה בחור שבא להתאמן בבית, זאת אומרת, ללמוד את הכלי החדש, הוא בא מקיבוץ בארי, הוא היה במקרה, זה האימא של אשתי, היא הייתה מדריכה שלו בהולנד. זה פשוט העולם הוא קטן. הוא היה בחור גבוה, ואני הייתי קטן ועוד לא הייתי בן 17. איך שהוא שם את הכלי הזה
מעל התעלה, אז דוד גרוס אומר לו, תוריד את הראש כי אתה עוד רגע תחטוף כדור. הוא עוד לא הספיק לגמור את המשפט, הוא חטף כדור ונפל, ואני נשארתי עם השרשרת ביד, הוא נפל על ידי ממש. ודוד גרוס, אחרי דקה הוא כל פעם שינה את העמדה שלו, כי הוא ראה, כבר ידע שיש צלפים למעלה, כי חלק גדול מאלו שנהרגו בתעלות, זה נהרגו בצלפים. זה פשוט, ראו את זה אחר כך, והוא גם לפי הפגיעות. כן, מהפגיעות. מאחר ונשארתי כמה רגעים בלי תעסוקה, אם אפשר לקרוא לזה כך, אז ביקשו ממני, זאת אומרת, עברתי למקלט, איך קראו לזה? מקלט על יד בית הילדים. זה היה מקלט נדמה המטה. ואני עמדתי על יד בכניסה למקלט עם ברמן, יהודה ברמן. אני החזקתי רובה, הוא החזיק, אני לא זוכר כבר מה החזיק שם לגבי התעלה, אם זה היה פיאט. איך שאנחנו עומדים ויורים, ואחרי כמה דקות פתאום אני שומע צעקה, הוא היה בצד שמאל שלי, אני שומע צעקה, אני לא רואה, וזהו, ונפצע, וזה היה ממש על ידי, מטר על ידי. וזהו נפגע, ובאותו הרגע גם שמעתי, פתאום זה נכנס, רץ למקלט, קוראים לו, הוא היה סגן של שמעון פורשר, עקיבא קסטנבורג. עקיבא אנגלנדר. לא, עקיבא קסטנבורג לא היה איתנו, הוא בישראל. עקיבא אנגלנדר. עקיבא והוא צועק, אין לי נשימה, ונכנס למקלט וזהו, נגמר. זה מה שאני זוכר. אחר כך כן גם אני הרגשתי, זאת אומרת, שמעתי ששמעון יצא וחטף איזה כדור בצד ורץ פנימה גם כן וצעק שמה שמישהו ימלא את מקומו. זה נדמה לי כבר לא חי לצערנו. מי? זה דוב שנסר. הוא היה בן קו, דוב שנסר. הוא לא חי? הוא כבר לא חי. הוא היה בן הצירים. יצחק עזב והצטרף לנחלים, והיה לו את משרד. מכירה אותו, את לא זוכרת. דוב שנסר. לפי מה שעבדתי בחברה ליבוא חלקי רכב, והיום אנחנו, מותר להגיד, אנחנו שנינו פנסיונרים, אשתי הייתה מורה במשרד החינוך, מורה למוזיקה, ואנחנו פרשנו לפני שנתיים בערך. יש לנו בת ובן, בן נשוי, בת לומדת בירושלים, ונקווה שלדורות הבאים יהיה יותר, איך אומרים, חיים יותר נוחים מה שלנו היו. אני זוכרת שבבוקר של הקרב הייתי במקלט 4 עם שושנה ועוד כמה בנות. פתאום פורץ מים בתוכו. מה זה מים? חשבנו שאנחנו נטבע. באמצע ההפגזה וההפצצה הכי גדולה, מהר הסתלקנו, רצנו למקלט שין רש. זה היה הכי קרוב ולא היה לנו ברירה. הגענו לשם. אז נותנים לנו נשק ואומרים לנו, תעמדו בשני הצדדים של המקלט, אם יבואו ערבים, תראו עליהם. לא לתת לאף אחד להיכנס. כוחותינו. כן, וישבנו שם, הביאו פצועים, עזרנו לחבוש אותם, והיינו בין הראשונים שתמיד שמענו מי נפגע, מי נהרג, מי נפצע. זה היה משהו נורא. נורא. אין לי. ומשה עוד הייתה קטנה כזה, אני רק תאר לי הייתי עובדת קטנה ורזה, לא כמו שהיום. זהו משה. זהו, פחות או יותר. הייתי כל הזמן שם, וכמה שיכולתי. אז עכשיו תלכו לתעלות ותאספו את כל הנשק של הערבים. המתים ששכבו שם בשתי שורות של הזה. איזה פחד, אבל הלכנו ואספנו את כל הנשק, ושם שכבו הערבים בתעלות.
האמת היא זה היה סיוט, בלילה חלמתי על זה. בישלנו את הארוחה היחידה החמה שחילקנו ב-12 בלילה, ובתור פיצוי כל בת קיבלה חצי קומקום מים להתרחץ, כי היינו כולנו במים. אז לא רק שהתרחצנו עם חצי הקומקום מים, אלא עוד חיפשנו אחר כך באותם המים, ועוד שטפנו את הרצפה. באותם המים, כלומר שיכולנו לעשות חצי קומקום מים. כן, להתרחץ קיבלנו 2.5 כוסות מים ביום, להתרחץ כולל צחצוח שיניים, עם מי שזוכר. ובסוף זה היה לרעתנו, בגלל שהמים, כל מה שנשאר, התפוצץ והרטיב את הכל. עיוור צבעים. ושלחו אותו לכתוב את העגבניות האדומות, שהוא יכתוב בשדה, היה עוד שם שדה של עגבניות אדומות, והוא חזר עם שני בגדים ועם כל הירוקים הוא הורג, זה היה בתוך סכנת נפשות ממש, כי הרי הפגיזו ואמרו לו, תביא רק את הבשלים, אמרו רק את הכי אדומים, הכי בשלים. שהיו שם גם, לא רק אנחנו היינו שם, גם הנה תמה הפגישה, וקרוב לשעה 11 התפזרנו כל אחד בביתו. מדהים היה לשמוע את זיכרונותיהם של כל המשתתפים. השנים שחלפו לא עיקרו מעוצמתם של החוויות. שמענו בכאב לב את תיאור נפילתם של חברינו הלוחמים, את השפעת הדבר על אלו שהיו עדים לכך. למרות חלוף 50 שנה מאז, הזדעזענו לשמוע את השתלשלות האירועים ביום הקרב, כפי שנצרנו אותם בליבנו. במשך שעות אחדות חזרנו שוב להיות אותם נערים ונערות כפי שהיינו אז. אכן אין ספק שהיה זה מעשה נכון להתאסף יחדיו לאחר יובל שנים. וכאן ניתנה לנו ההזדמנות הראשונה להקשיב בתנאים נאותים למעשיו של כל אחד מאיתנו באותו יום קרב מר ולחוויותינו במשק בארות יצחק בנגב מול עזה. תבורך חברתנו חנה רוזנר, כיום בר ישע, על יוזמתה לקיום ערב זה. היא טרחה לאתר את חברינו, חברי הגרעין, שלחה את ההזמנות ומעל לכל ערכה בביתה הנאה את משתתפי הפגישה, כולנו מודים לה על הכל. שמחנו להכיר את אותם בני הזוג אשר הצטרפו למפגש מרגש זה. נאחל זה לזה שנזכה לשלום, לבריאות ולשלוות נפש לעת זקנתנו, ונחת רוח מצאצאינו.